תפריט מאוד מרכזי במערכת זה הנפשה מותאמת אישית. כשאני לוחץ עליו, תחילה אני מקבל כאן מצד שמאל את התפריט הנפשה מותאמת אישית. ויש בו מספר חלקים ובואו ונכיר. למשל, אנחנו מתחילים בכותרת, אני גם מעדיף תמיד שלא יהיה בפנים, אלא לקיש אסקייפ על כל הריבוע עצמו ולא איזה מילה אחת בתוך העולמות שאין הנפשה למילה מתוך משפט, אבל to be on the safe side. ובואו ונראה. קודם כל אתם רואים שברגע שנגעתי, האוסף אפקט הזה נדלק לו. ועכשיו הוא כולל בתוכו ארבעה מצבים. מצב ראשון, מצב כניסה. איך אתה היית רוצה שאת הכותרת עצמה אני אכניס למערכת? ויש לי כאן הרבה מאוד אפשרויות. כניסה מבומרנג, מיהלום ועוד ועוד כל מיני דברים שכאלה. אפשרות אחרת זה הדגשה. רק אולי קצת אנחנו נגדיל את האפשרות ועכשיו תוכלו לראות או מצד ממש את המילה המלאה. האפשרות השנייה זה הדגשה. אוקיי, אני אדגיש לך את המילה, אבל מה אתה רוצה שיהיה איתה? כלומר, ראית אותה לפני זה, אתה תראה אותה גם בנוסף, אבל פתאום היא תקפוץ לה, היא תגדיל, היא תסתובב קצת וכן הלאה. תכף אני אתן דוגמאות, נבין על מה מדובר. חלק מסוים כבר סיים את תפקידו במערכת, הוא יכול לצאת החוצה. הנה כאן. ונתיב תנועה, אני יכול להזיז משהו על פי תנועה, בדרך שאני מנתב לעצמו. בכניסה עצמה, המלצתי ירדו למטה, לאפקטים הנוספים. יפתח התפריט הזה, תקפידו לשים אותו ככה בצד, ואנחנו מדברים על הכותרת, וכל מילה, כל מילה, תגרום לכותרת להיכנס למערכת, בהתאם למה שבחרתם. הנה פיצול, הנה כאן רצועות. את המהירות נוכל להשפיע אחר כך. אם אני ארד לתחתית הרשימה, יש אפשרויות עדינות. אופציה נהדרת זה להמם, כמו דימר, להיכנס לאט לאט. מרחק מצוגה מתעמם, שימו לב, נפתח ומתעמם. מסתובב, זה אני פחות אוהב את האפשרויות המסתובבות, אבל הנה כאן, גם נחמד. כותרת ככה מסתובבת וכן הלאה. וכל אות רץ על ה... יופי. האפשרויות האחרונות נקראות מלהיבות. לא יודע אם זה מלהיב כל כך, אבל יש פה באמת כאלה כמה דברים. הנה כאן, מנטר, צף לו, ואתם מוזמנים לעבור על כל אחת ואחת מהאפשרויות האלה. רק תקפידו פה למטה, שהצוגה המקדימה של אפקט אכן מסומנת, כי אחרת לא תוכלו לעשות את זה. אז הנה בחרנו את זה, שיהיה צף. את זה הייתי רוצה להבדיל מהקודם. הנה כאן נוסף אפקט, להדגיש אותו. גם כאן בהדגשות יש אפקטים נוספים. אתם רואים שלא הכל זמין בהדגשה, רק הדברים הזמינים, הנה כאן הבהוב. למה? כי חלק ההדגשות גם עובר על נושא של טקסטים. הנה כאן מתנדנד. או, יאללה, נהדר. אם אני אקח את שורת הטקסט הזאת, כל, זה לא הזאת, זה כל שלושת חלקי הטקסט, וכאן אני אלך לנושא של הדגשה, א', אתם רואים שיש הרבה יותר ממקודם, גם כאן הרשימה היא כבר פתאום מלאה, כי אנחנו מדברים על טקסטים. אז בטקסטים יש לי צבעים מנוגדים, יש לי הבזקים, ועוד ועוד, הנה מברשת על צבע. וגם אתם צריכים לעבור כאן אופציה, אופציה, אני רואה שלא כל אופציה, או, הנה כאן, תראו מה הולך פה, כמו בכדוסל. אז באמת לכותרת אחת זה המדהים, נהדר. אז אני אומר לו אישור, יודעים מה, רק כדי באמת לעשות את זה ככה, את כל החלק הזה אני אמחק, וגם כאן את החלק הזה של הדף, אנחנו נגיד לו, לטובתנו זה מספיק. אוקיי, אז יש לנו כאן את ה... הדגשה אחת לכאן, הדגשה אחת לכאן ולכאן. ואחרון חביב, סופרסל. אז אחרי שראינו אותו, הבא בתור, אני כבר רוצה לסלק אותו. אז אני הולך ליציאה. זוכרים, אפשר לבחור ואפשר לראות למטה. ולראות למטה, אם נוגעים, שימו לב שהיציאה הזה מסומן בצבעים אדומים. אז אנחנו יכולים, כאן עמדתי לו עמודות אקראיות, גם כאן ברשימה, אני רואה את הכניסה, אני רואה את ה... מה שהוא קורא לזה הדגשה, ואת היציאה. ואת האחרון חביב, בואו ניקח פה איזה עיגול, מחקתי יותר מדי, צורות, ניקח סתם איזה עיגול קטן, ואת העיגול הזה אחרי שגמר מה שגמר, אני רוצה להריץ אותו. אז נלך להוספת אפקט, נתיב תנועה, ויש פה כל מיני אפשרויות. לקח אותו למטה, קח אותו ימינה, או תצייר נתיב. והנה כאן עיכול, אז אני מתחיל במרכז, הולך לכאן, עולה למעלה, למטה, ולסיום אני שם אותו על הלוגו שלהם, צ'יק צ'יק צ'יק, מסתיר את הלוגו. אוקיי? וזהו. עכשיו בואו תראו כאן השלב הבא. אז יש לנו כאן חמישה שלבים. נניח שלב 2 הייתי רוצה לפני שלב 4. רואים כאן? זה 2. גם כשאני נוגע אתם רואים את הצבע. אני יכול לגרור אותו, לשים אותו אחרי 4 כאן. והנה ככה אני משנה את הסדר. שלב 1 זה הראשון וכן הלאה.
דיברנו על מהירות, והנה המהירות באה כאן. מהר איתי, אז אני רוצה בבקשה, מהיר. אופה, את זה, בוא נראה, אם אני אעשה אפעל, אני אוכל לראות סוגה מקדימה, בוא נראה, אני רוצה יותר מהר, זה הכי מהר. אז נעזוב אותו, שיהיה מהיר מאוד, למרות שגם אפשר יותר מהר, אבל לא כרגע, וכן הלאה. חלק מהם, במקרה זה כאן, לא עשינו שום דבר שכזה, אבל הנה כאן, זה טוב. מה האפקט הזה? נכנס. אני רואה כאן כיוון אופקי, ויש לי כאן כיוון אנכי. האם אתה רוצה ככה או ככה? אז מדובר פה, זה נכנס, ובואו תראו את סופרסל. תכף. אופ, הקווים כאן אנכיים. לפעמים אני גוב מכיוון ימין לשמאל, ואפשרויות שכאלה. אז יש לנו כאן אפשרות אחרונה, שלא דיברנו, והיא אחת החשובות. מה היית רוצה? מתי היית רוצה שכל אחד יופעל? אז הנה כאן מצויר את היד, את האכבר, כתוב בעת לחיצה, ויש שתי אפשרויות נוספות לי עבורכם, או עם הקודם או אחרי הקודם. למשל, אם אני אגיד לו, כל אחד ואחד, כל אלה יהיו אחרי הקודם. סימנתי את כולם, נגעתי בראשון, שיפט נגעתי באחרון, אחרי הקודם. אז יש סדר, הראשון לא יתחיל לפני שאני אתן לו אישור, וכל השאר יבואו אחד אחרי השני בסדר. רק בואו נקבע את האחרון, את זה בלבד, נגיד לו כאן עם הקודם. אתם רואים, נעלם לו השעון, כלומר שיתחיל האובייקט הזה, האובייקט של השחור, העיגול הזה יחד איתו. עכשיו בואו נריץ ונראה איך זה נראה. אז אם אני אומר לו, הצגת שיקופיות, כולם מחכים, אני אתן טיק, אז קודם כל מתחיל כאן לרוץ הנושא הראשון, ועכשיו זה מקפץ לו, עכשיו זה מרועד לו קצת, נעלם, זה רועד לו, ובנוסף העיגול הולך למקומו. אז אנחנו כאן יכולים ממש לבנות תסריט שלם של פעולות, בדרך כלל תשתדלו שזה יהיה חכם ויפה ומהיר ולא ילדותי, אבל הכלים, האפשרויות,